שקט. איזה מין יריד פה? ואצל גלויברמן כמו אצל גלויברמן. הביטוי האירוני ביידיש הוא אובר דרפר. תתה תתה, קום מהר ונמיך אהם. המנגינה נשארת, היידיש בפי גיבורי מאיר שלו. אצל רבים מן הסופרים הכותבים עברית נשמעת מנגינת היידיש. החל מכאלה שזו הייתה שפת אימם, דרך מי ששמעוה בביתם, דרך מי שהשפה היא אקטיבית אצלו, דרך מי שהשפה היא פסיבית אצלו, וחלה באלה שאינם יודעים יידיש בכלל ואיכשהו היא פורצת מקולמוסם, וספק אם הם מודעים לה בכלל. לקבוצה האחרונה הזו משתייך הסופר מאיר שלו. גיבוריו הם גיבורי העלייה השנייה והשלישית, שהגיעו במחצית הראשונה של המאה ה-20 ממזרח אירופה לעמק ישראל. את קורותיהן של משפחות המתיישבים ברומנים של מאיר שלו, מתעד בדרך כלל הדור השני או השלישי. התיעוד נעשה לרוב מתוך הבזק לאחור, בנקודת זמן בה המתעד עצמו כבר מבוגר יותר מן המתועדים. הסובייקטיביות נגרמת מעצם ההתבוננות של המתעד, המספר או המתעד הזוכר. זה המספר מטבע עיסוקו הוא בורא, אבל בורא בדי. זה הזוכר איננו בורא, אבל זיכרונותיו עושים בו כבתוך שלהם. הם אלה הבוררים מתוך עצמם את העיקר מן התפל. הם מעצימים חוויות, מחלישים אותן, מוסיפים עליהן וגורעים מהן. המתעד, שמלחמת השפות כבר רחוקה ממנו, שהוא כבר משוחרר מכבלי האידיאולוגיה של אבותיו או סביו, זוכר אותם מדברים בעברית, אבל הוא גם זוכר את המילים, את הביטויים ואת המנגינה של היידיש שבפיהם. התבסס על רומנים שיצאו בהוצאת עם עובד, רומן רוסי, עשיו, כימים אחדים ופונטנלה. ברומן רוסי, הגיבור המתעד ברוך, הילד התימהוני שגדל אצל סבא, בגר, נשאר תימהוני, אבל תימהוני עשיר מאוד. את הונו עשה מעיסוק מוזר. באדמתו קבר תמורת כסף רב את אנשי העלייה השנייה. חלק מהגיבורים הגיעו עוד לפני המסופר לבית הקברות שלו, וחלק יגיעו לשם בהמשך המסופר. הדמות הראשונה היא רוזה מונקין. רוזה מונקין עלתה מאוקראינה, עבדה שבוע במטע השקדים של רחובות, וראתה שזה לא טוב לאור של הידיים העדינות שלה. היא התחילה להפציץ את כל העולם במכתבים שיצילו אותה מהארץ הזאת. היה לה אח תחשיק שהיגר לאמריקה. זה מספר משולם צירקין לברוך המסרב לגבור את אמו מפני שהייתה מעלייה השלישית. משולם מתקומם על כך כי רוזה, על אף שעבדה שבוע אחד בקושי, זכתה למה שאימו בת העלייה השלישית לא זכתה. לכן הוא מדבר על רוזה ועל כל מה שקשור בה באירוניה. אחיה הוא תחשיט, כינוי שהוא הפוך לפשט שלו, שמשמעותו היא מי שיודע לתמרן, או כפי שהשפה העכשווית תאמר, לתחמן. עוד מילה יש לתחשיט ביידיש, והיא צצקה. גם מילה זו יצאה מפשוטה, וככזאת חדרה לעברית. חנה, אמו של המתעד מפונטנלה, מכנה כך בארסיות את הנשים שבעלה בגד ביתן. המילה תחשיט היא אמנם בעברית, אבל בעיקר השתמשו בה ביידיש, והראיה שכיום כשמשתמשים בה בעברית, הוגים אותה במילאל. כך שבהחלט שומעים את משולם אומר תחשיט במילאל. ברומן כימים אחדים מסיר המספר כל ספק מאיתנו, לא אחת הוא מציין מפורשות שההיגוי הוא מלאילי. להלן מספר דוגמאות. גם הוא אמר משקה במלאיל, כמו שהיו אמא וגלוברמן ומוישה רבינוביץ' אומרים. וגם אותן, כמו את הקיצד ואת ההיכן ואת המשקה, אמר במלאיל מודגש. וכך תהיינה המילים מייסה, סייכל, סויכר, עסק, פייגר, שויכת, מייבין, עשיו, אפיקוירס, שתתווסף אליהן האות יוד כדי שיהיה ברור שהן מלעיליות.
וכשיעקב שר למתעד כימים אחדים, נזכר זה אחרון שאת כל המילים הללו שר יעקב במילאל. היידיש היא טובה להבעת רגשות עמוקים, לאלה שנהוג לומר שמהבטן, למקום אליו הצו של יהודי דבר עברית, אינו יכול להגיע. מדוע יותר נוח כך? האם משום שהעברית יותר אידיאולוגית במחאות? האם מפני שהיא פחות מפחידה, כפי שזיידה, זיידה אגב הוא סבא ביידיש, זהו גם שם פרטי, במקרה הזה ניתן למתעד כדי לתעתע במלאך המוות. ובכן, הוא מסביר שכשהוא מזכיר שיעקב נהג לקרוא לו מיינקינד ולא ילדי, כאילו היידיש מיירט אותו פחות מן העברית. האם משום שכאשר אנו כועסים חוזרת ביתר ספונטניות גרסה דיאנקוטה? ואצל גיבורי שלב, אנשי העלייה השנייה והשלישית, גרסה דיאנקוטה היא בדרך כלל היידיש. להלן דוגמאות נוספות לעניין זה. משולם, מרומן רוסי, כואב כאמור את אלבון קבורת אמו. הוא אינו יכול להרגע מן העובדה שרוזה קבורה באדמת העמק ואמו אינה קבורה שם. וכשהוא אומר במרירות על רוזה, היום היא קבורה אצלך באדמת העמק, חלוצה בונה, אמא מייסדת, מתערב בוסקילה ואומר, ברוך דיין אמת. זה מעלה עוד יותר את חמתו של משולם, והוא צועק, אתם דרקס שכמותכם, תעמדו דום כשמדברים על המייסדים. לא נתעכב על המילה ביידיש. בין הסיפורים שסבא נהג לספר לברוך נכדו, היה הסיפור על אמו שהנחית המכה על ראש הנחש. וכיצד מתוארת המכה הזו? אמא הרימה את המברשת הגדולה של הצחצוח וקבץ'. סבא הנסער אינו אומר מאחה או רוצצה, הוא אומר קבץ'. קבץ' יחזור רבות ברומן פונטנלה, בעיקר כדי להמחיש חיבוק אוהב. לוין, אחיה של סבתא פייגה מרומן רוסי, שימו לב, פייגה ולא ציפורה, לא יכול היה להשלים עם החלטת אחותו להצטרף לשלושת הגברים של חבורת העבודה ולהתחתן עם סבא. אבל הזמן עשה את שלו, ושנים לאחר מותה כבר סלח לסבא. אבל פעמיים בשנה עלה אל קברה לשבת שם שעה או שתיים ולסנוע את כל השטרים והמחרים בשקט. מאחר, מילה שמקורה ביידיש, והיא מוכרת גם מן העסקנות העכשווית. זהו העסקן הקטן המעורר עליו את רוגזם של כולם, ובוודאי של אנשי המצפון. שטרים היא מן הערבית, ופירושה חכמים, ופה חכמולוגים. המצאה ישראלית מלבבת של יידיש וערבית בצוותא, עם הריבוי בעברית, עם יודמם. ההרמוניה שבין שתי התרבויות ברומן פונטנלה, שם מיטיבה השכנה נאיפה מן הכפר הערבי הסמוך לבשל קרפלך ונגריבלך ונגפילטה פיש. כשסבתא פייגה מרומן רוסי קראה ללדת, מיהרו צירקין, מנדולינה ורילוב להחישה לתחנת הרכבת. הם עצרו את הרכבת וכשהנהג ניסה למחות, צעק עליו רילוב, קום ושם יד אם אתה רוצה למות במיטה שלך, נביילה, וברבים נביילס, ולהבדיל ברבים חוכמס. למילה חוכמות, נביילה, מילה בעברית שביידיש קיבלה את תוספת הדיפטונג ונכנסה שוב לעברית כשהמשתמש בה נסער ונזקק לכן לשפת אמו. המילה הזו ביחיד וברבים חוזרת גם ברומן כימים אחדים. ברומן זה נמצא עוד גסויות רבות, כמובן בשפה היידית. ברומן עשיו הגיבורים אינם מגיעים ממזרח אירופה, ובכל זאת יאמר יעקב על אביו שהוא קליקר, דהיינו מקולקל, מן המילה היידית קליה. ובאותו רומן, כשרועת האווזים נבהלת, היא קוראת דיקאצ'קס, דיקאצ'קס. לימים נישאה רועת האווזים, הגיורת, הלוי שרה, לאברהם, ויום אחד התאפק רוכל על דתם. שרה מנסה למנוע מבעלה לקנות את מי הקולון. אין כסף לנעליים לילדים, אברהם, ואתה תקנה הקולוניה? הרוכל הביט בה במסתמה והפתיר מילה אחת, אגויתה. ואחר כך ממשיך הבן המתעד. איש במשפחתנו לא ידע יידיש, אבל את המילה הזו הכירה אמא היטב.
וקיתונות של כעס יצאו מפיה. את אבא שלי גיה רבי עם זקן כזאתי, זקן יותר גדול, ברדלה של מה רבין שלך. השוסטרים, השכנים המסוכסכים עם המשפחה בפונטנלה, מכנים את חנה, אמו של המספר, צודרייטה, לאמור המסובבת. זוהי חנה הצמחונית, הפנאטית, שאינה מבינה שבני אדם יש להם לא רק קישקס. הנוסטלגיה מתמצטת לעתים קרובות באזכור המאכלים מבית אמא. שרי המזון הוא הקשר הראשוני של האדם לזולתו. לוין, אחיה של פייגה, אינו שייך למיליה החדש שנוצר. הוא נדחה מן המיליה הזה ודוחה אותו. כך הוא מביע את עוינותו. הקרטוף הלך שאכלנו ברוסיה נהפכו כאן לתפוחים של אדמה. אפילו סלווטורי, הטבח האיטלקי מן הרומן כימים אחדים, יודע שבחתונה צריך לבשל את המאכלים המסורתיים, כי החתונה היא שלב בסגירת המעגל והתקרבותו לנקודת המוצא שלו. הוא אם כן מורה ליעקב להכין מרק עוף עם קרפ לח, שהעיגולים של השומן מחייכים אליו כמו מטבעות של זהב, ועם השמיר חתוך כל כך דק, עד שפתאום אתה שמעת את כל האנשים נהנחו על הצלחת, שכל אחד ראה את אמא שלו כמו תמונה רועדת בעיגולים האלה במרק. היידיש היפו טובה להמיית הלב. הסבא המגדל את הפג של ביתו פנינה מפונטנלה קורא לו זיבלה ומייזיניק. יעקב מכימים אחדים מספר לזיידה בלי לתרגם לו שכשהתייתם ונשלח לבי דודו נהג להשיט על הנהר סירות נייר ולכתוב עליהן תתה תתה קומהר ונמיך אהם. מן הילדות זוכר יעקב גם כיצד העיקר סרס פר ונתן לו במצח זץ עם המצח שלו טרח ואוטרח. היידיש טובה לגעגועים לבית אבא ואימא. ומדוע בכלל מופיעים הגעגועים? זאת לא נדע. יהודית, אמו של זיידה, אומרת ואומרת ביידיש, אויף בנטן דרף מנית קנטרץ. אפילו גלויברמן הקשוח אומר מה מניו. גם שירי הארס בחיימים אחדים יופיעו רובם ככולם ביידיש, או לחלופין יצוין שהמילים אומנם בעברית, אבל הן מושרות במילאיל. לעתים יופיעו בעברית, ומיד אחר כך התרגום היידי או להפך. היא הייתה שרה לי, תשמע את זה, שלוף מיין פייגה למיין קליינה, ליגנור שטיל ונהר זכצו. אתה מבין? אחר כך היא הייתה ממשיכה אותה מנגינה בעברית, ככה. נו מציפורי קטנטונת, שכבי, שקטי, הקשיבי לי. כך יהודית לזיידה הפעות, וקודם לכן לנומי. שלוף מיין זיידה למיין קליינר, שלוף מיין קינד, ונהר זכצו. אות דוס פייגה לדוס קליינה, איסקין אנדר רבידו. אניה אהובתו, מצילתו של המתעד בפונטנלה, נהגה בילדותו לשיר לו משירי קדיה מולודובסקי, ביידיש. פייגל החפלין אשיר אלנג ויאבן ונעיבר זיך אנ אירופלן. גם שמות החיבה הם בעלי אינטונציה יידית, נומילה, עודדיניו וזיידלה. הלו הם הילדים של כימים אחדים. כיום מנצחת הסיומת אי, שמה בהשפעה אמריקנית, ג'ורג'י, בילי, ג'וני וכדומה. הרך מאוד והגס מאוד יופיעו ביידיש. גם אמיתות חיים, דימויים וביטויים פולקלוריסטיים שנלמדו בילדות יובאו אצל שלב ביידיש. מנץ' טראכט ונגוט לחט. או שנר פון זיבנשטרן, או קניפלה, שזה לצרור כסף מוחבר, או שלייגר, למי שמרבה להתקוטט, או שייגץ, לפרחח. מצב רוח קיצוני וסיטואציות קיצוניות מאפשרים אם כן את הימלטותה של השפה שהודחקה. כשמשולם מרומן רוסי רוצה לתאר עניין רע מעלה, הוא אומר, החלוצים עשו מזה טרסק אידיאולוגי שלם. לעתים לא המילים הן הפורצות, אלא המנגינה.
אפרים, בנו האהוב של סבא, חזר סוף סוף מן המלחמה. כשראתה אותו אשת הווטרינר איתה שכב, היא צרכה דקה וחצי בלי לקחת אוויר. זה אינו ציטוט מיידיש, אבל זה בא מפיו של ברוך, בן הדור השני, וזהו תרגום הביטוי היידי און אופצודכן. ביידיש, כשרוצים לומר שמוכרחים לאכול משהו, למשל, והיא מה, משתמשים בביטוי דרחפן דוס הרץ, לתפוס את הלב, שלא ייפול חלילה מרוב רעב. הירש, אחד מן הגיבורים ברומן פונטנלה, מספר על שני אחים, שאחד מהם היה זללן נורא. הוא מפרט את ארוחותיו הדשנות שלאחריהן, בשבילו שלא יתפס לו הלב, הוא המשיך לאכול עוד ועוד. באותו הרומן מופיע לעתים הביטוי בתור פיצוי במשמעות אירונית. למשל, לסבא יש תפיסה קשה, אבל בתור פיצוי הוא גם דפוק בראש. הביטוי האירוני ביידיש הוא אובר דרפר. יריד היא מילה נרדפת לשוק. ביידיש תשמש בדרך כלל לשוק של גויים, ובלשון מטאפורית למקום רועש. המתעד בפונטנלה נזכר בארוחות הרועשות במשפחה, שתמיד נשמעה בהן הגערה, שקט, איזה מין יריד פה. התחביר של גיבורי שלו הוא לעתים קרובות מאוד התחביר היידי, במיוחד ברומן כימים אחדים. כאן נפגוש משפטים כמו את התפוח ואת הדובדבן אני ראיתי לעמוד בשלג. או וכשאני ראיתי את האיטלקי המסכן לעשות את זה. או אני ראיתי אותה לעמוד על יד הגדר, או וכשאני ראיתי את יהודית לבוא, או אני ראיתי אותם לעשות לחיים. לא רק הקיצוני דוחק את השפה החוצה, לעתים תתגנב להן המילים או תתגנב לה המנגינה ככה סתם מבלי משים. השמש זרחה בחצי חמש, מצטט המתעד את אחד הגיבורים. לטייש קוראים בוק. ומספר הפעמים שמשתמשים בהם הביטויים בביטוי אנו או איצט כשמיד אחרי המילה עכשיו הוא רב מאוד. פעמים נמצא משפטים שהיידיש והעברית ולעיתים היידיש, העברית והערבית משמשות בהן בערבוביה. בעיקר ברומן כימים אחדים. נומי לחשה לי שבדרך כלל מניסה חמותה כלבים בעברית, עיזים בערבית וחתולים ביידיש. אבל בנוגע לעורב לא ידעה לאיזה עם הוא שייך ואיזו שפה הוא דובר, ולפיכך השתמשה בכולן. ללמדך שמבשר המוות מצוי בכל שפה. יש שתבוא המילה ביידיש ולאחריה תרגומה, ויש שתבוא המילה היידית או המשפט כולו ללא התרגום. גיבה קוק זיידה. למלאך המוות קוראים המלאך פון שלוף. כינויו של רבינוביץ' הוא האוקסימורון דר בלומן דיקר אלמן. יעקב מספר על דודו שנתן לו פלסק עם רצח. ומשה גודל כבת ואימו שמרה את צמתו. זו הצמה של אורך כל הרומן כמעט מחפשים אחריה וקוראים לה בשמה היידית, שהרי היא שייכת לידות דר צופ. גלוברמן, שאביו כבר היה סוחר בשר בעמק, מטבל בלי סוף את דבריו ביידיש. במיוחד במה שנוגע למרכולתו או לכסף בכלל. הוא ידבר הרבה על הקלוץ, על טאפן, על העתינים של הפרה שהם יהיו אייטרס, ואותם ממששים להבדיל כפי שממששים נקבה. לפרה יקרא לפעמים מיידלה, ולגבי הכסף הוא אומר כך, לחשוב מה לקנות למישהו מתנה, איזה לוחין קופ. אבל לתת למישהו כסף מזומן, איזה לוחין הרץ. את כל המסחר הוא מתאר בהרבה מילים ביידיש. צריך טאפן את הבהמה, ולהרגיש עם מגלט. את הקליינט הוא מתאר כפנפוטה, הוא מסביר שהפנפוטה הוא מי שמדבר מהאף. כשרוצים לסגור עסקה, יש לומר בנמונס פרנוסה. וכשהוא מנסה לשכנע שהעגל שנולד הוא טומטום, הוא אומר, יש לה גוף של עגל ופונם, יש לה של עגל, ופיסלך של עגל. מאחד גלוברמן את הפרנסה והאהבה. ואצל גלוברמן כמו אצל גלוברמן. וחוץ מזה, זיידה יש אצל כל אישה.
כמה סודות שרק עין ויד של פליישהנדלר יכולים להכיר. ומה טוב מלסיים באהבה שהיא טובה לכל השפות ובכללן ליידיש, שהרי כפי שבשביס נהג לומר, היידיש הייתה פרוידיאנית עוד הרבה לפני פרויד. אפילו גלויברמן, גס הרוח, שהוא מחזר אחר יהודית, זו שבלתי אפשרי ולהשיגה, מגיע לפגישה אויס גפוצט, ומביא לה במתנה זוג אוירינגלך. מנחם, אחיו של משה, מנסה להציל את יעקב מן האובססיה שלו ליהודית, והוא אומר לה, זה האהבה? כמה צאת לך? כמה פייג לך? חלפו למעלה ממאה שנים. במלחמת השפות ניצחה העברית, וטוב שכך. ובנדיבות של מנצחים, היא העברית, מקצה מקום של כבוד למנגינת היידיש עתיקת היומין, וזו מצידה גומלת לה ביד רחבה.